מקלדות השליטה מסדרת Complete Control A של Native Instruments הן פתרון מעולה למי שעובד עם כלים של החברה או כלים תומכי NKS ומעוניין במקלדת שליטה איכותית וקריאטיבית בעלת מיפוי אוטומטי לכלים האלה. המקלדות בסדרה מכילות את מנגנון הקלידים הטוב במדרגת המחיר הזו. מסך OLED קומפקטי שנותן חיווי על הפרמטרים, 8 אנקודרים רגישי מגע ועוד כפתורי שליטה להפעלת יכולות שונות ושליטה גם בתוכנת היצירה שלכם. המקלדות המתקדמות מאפשרות סינון סולמות מוזיקליים מעולה, שימוש בארפג'יאטור ומצבי אקורדים חכמים יחד עם תוכנת Complete Control. איכות הבנייה של המקלדות היא מהטובות שתראו בנקודת המחיר הזו, והמקלדות של Native Instruments מגיעות עם שנתיים אחריות יצרן, ובנוסף, תקבלו חבילת תוכנה משתלמת ביותר שבמקרים מסוימים ערכה שווה בערך כמו המקלדת עצמה. פרטים נוספים באפשרות הזמנה תמצאו באתר של קילומבו.